הקוזק הנגזל, אני ממש מציעה להם פשוט לא להיות גזענים, זה הכל. אוקיי, תודה רבה לך, חברת הכנסת שלי יחימוביץ'. תודה רבה לך. בעוד פחות משבוע יגיע הרגע הגדול של מאות אלפי ילדים שיעמדו מול כל המסובים בסדר ויפצחו בשירת מה נשתנה. אוריה בניסן התלווה לרב הראשי יונה מצגר שביקר הבוקר בגן הילדים בקריית אונו כדי להכין אותם למשימה. בגן ירוק בטבע בקריית אונו מוכנים לליל הסדר. את החזרה הגנרלית ערך לכבוד ילדי הגן הנרגשים הרב הראשי יונה מצגר. מצוות ליל הסדר היא והגדת לבנך. המסורת שעוברת מאב לבנו על כל סיפור יציאת מצרים זה דבר מאוד מדהים. השולחנות בגן ערוכים כמיטב המסורת במפות לבנות וצלחות סדר עם כל הסימנים. תפוח אדמה, ביצה ומצה. לכבוד הביקור החגיגי הילדים סידרו את הגן לפסח ולמדו בעל פה את השירים והמנהגים. התחלנו בשלבים של לנקות הגן ולארגן את הגן, ואז הגענו בעצם לארוחת הסדר. ודיברנו על זה שיבוא לנו אורח מאוד מאוד חשוב לגן. תגידו כולכם אחריי, אמן! מלבד הכוס של אליהו הנביא, בסדר של הגן השאירו גם כיסא אחד ריק לגלעד שליט. אנחנו רוצים שהוא יבוא. איפה הוא? אנשים רעים חטפו אותו. הילדים למדו לדעת מי זה גלעד שליט, וזה באמת עניין שבאמת עורר המון סימני שאלה אצל הילדים, למה בעצם הוא לא כאן ולמה הוא לא איתנו. יעברו כמה שנים לפני שהילדים החמודים מקריית אונו יבינו את המשמעות האמיתית של עבדות וחירות, חיילים, מכות ומלחמות. ואולי טוב שכך. בינתיים תנו להם ליהנות מהאוכל בסדר ולהמשיך לשחק. ואנחנו אומרים